שלום, וברוכים הבאים לסרטון ההדרכה על מכשיר האריס מבית וולקנקראפט. בערכה נקבל שתי מברשות ניקוי, מסנן, ספר, כיסוי פייה, כבל USB להתנה וסט קפסולות. ראשית, נרים את הפייה כלפי מעלה ונחשוף את תא המילוי שנמצא פה. תא המילוי יכול להכיל 0.2 גרם. נמלא את תא המילוי, חשוב מאוד למלא את תא המילוי עד סופו, בלי לדחוס יותר מדי. בצורה הזאת. נחבר את הפיית המגנט, שימו לב, לפסי המסילה. בצורה הזאת. להפעלה נלחץ 5 פעמים על כפתור ההפעלה הגדול. מנגנון רטט יורגש ומסך הלד ידלק לנו. במסך הלד אנחנו יכולים לראות ספירה של 240 שניות לאחור עד כיבוי אוטומטי, התחממות של המכשיר מהטמפרטורה הרצויה לטמפרטורה שהוא נמצא כעת, ומד הסוללה. על מנת לשנות את הטמפרטורה, נשתמש בעזרת שני הלחצנים האלה, הפלוס והמינוס. בתחתית המכשיר נמצא את מוט הערבוב שלנו שמוחבא פה. ניתן להשתמש בעזרתו על מנת לדחוס את התפרחת. זהו שקע ההתנה, אליו נחבר את כבל ה-USB בצורה הזאת ולשקע החשמל. וזהו האריס מבית וולקנקראפט.